مين؟ המשפחות חדושים על מוות את הבטחת. אחד, אחד ואני רוצה אותו בחיים. ארבעת ימים בחיים עלינו. לא, רגע, הוא עסוק בלברר במשמרת של מי זה קרה. רגע, אל תבזבזי. אתם לא תשבו פה. גולן, לא הבנתם. עכשיו, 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 עכשיו. על חמץ פרקתם ממשלה ועל זה אתם לא מפרקים. תפרקתם ממשלה! עכשיו! לך לראש הממשלה ותגיד לו! אני מכריז על הפסקה, תודה רבה. אני...